שלום לכולם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז עכשיו אנחנו נלמד את אות ב' במים מרבון סיליקוני. ודרך אגב, במים מרבון סיליקוני של הרבי הריין, של הרבי הקודם של חב"ד, אז יש כאן חמישה חלקים, ובכל חלק יש כמה וכמה אותיות. אז עכשיו אנחנו נלמד את האות השנייה של החלק הראשון. והנה, זאת הייתה העבודה במשכן ובמקדש. בעבודת הבירורים דבחינות התקפיו המביאו ומעלה לבחינת שתפוכה חסוכה לנוירו, ולכן אחת העבודות שהיה במקדש עניין עבודת הקורבנות. אז אחת העבודות שהיה בבית המקדש זה הקורבנות. להקריב את הכבשים ואת העדים של עבודה הרוחנית שבנפש, וזהו עניין השתתפות הכהנים והלווים בעבודתם ושירם וזמרם בעת הבאת הקורבן. למה? כי זו עבודה רוחנית. ובעניין עבודת הקורבן, בעבודה בנפש האדם הוא דכתיב, שכתוב אדם כי יקריב מכם קורבן להוויה בבהמה. מן הבהמה ומן הבקר וכו'. ולכאורה זה קשה, למה? כי אם היה כוונתו בזה רק לבאר את המשפטים של הקורבן, איזה קורבן להביא, אבל למימר הוא היה צריך להגיד אדם מכם כי יקריב קורבן להוויה. הנה כך וכך יהיה משפט הבאת הקורבן ולכותיו. ומפני מה אומר אדם? ומפני מה אומר אדם? כי יקריב מכם קורבן להוויה וכולו. אלא ידוע הקורבן בזה שבא גם לבאר את כללות עניין הקורבנות בעבודה בנפש האדם, וזה עוד
Адам, контакт с корабля лекут. כאשר הבן אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, לאלוקות, הנה מכם קורבן להוויה, מכם ובכם תלוי הדבר להיות קורבן לקדוש ברוך הוא, להוויה. היינו להיות קרוב להוויה, וידוע הקורבנות הם עניין קרוב הכוחות והחושים. זה העניין של הקורבנות. לקרב את הכוחות ואת החושים שלנו אל הקדוש ברוך הוא. הוא בא בזה לבואר. וכאשר בא להתקרב לאלוקות, הוא מכם, והיינו שתלוי הדבר בכם. ואז יאמר אדם, איך אתקרב לאלוקות? ובפרט כאשר הוא יודע את המהות שלו וכל מה שהוא עשה, אז הוא שואל איך אני, שאני כזה נמוך וכזה נמוך וצפה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. איך? ואין כן בטח יותר רחוק. אם כן, אז הוא רחוק מאוד מאלוקות. ואיך הוא מתקרב, ואז הוא מכם, ובכם הדבר תלוי. וכל אחד ורוב מישראל הוא יכול להגיד מתי המעשים שלי הם יהיו למשל כמו המעשים של הבן ישחי. הבן ישחי הוא היה קודש קודשים. אז מתי המעשים שלנו הם... הרי אנחנו בואו לא באותו דרגה בכלל. אז מתי? ואין בזה הגבלות כלל. ואין שום דבר המנוע מעכב חלילה. לעלות ולהגיע ולהתקרב לאלוקות. אין שום דבר שמונע מאיתנו. כמובן חוץ מהנפש הבעמית, לעלות ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. ואין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. ומתגלה אומר בכל אחד ואחד לפי כוחו ומעלתו. כדי שבמדרש רבו וכשאני מבקש, איני מבקש לפי כוחי, אלא לא לפי כוחן. לפי הכוח של כל אחד ואחד. ועל ידי זה, הנה בכוח כל אחד ואחד לעלות ולהגיע למדרגה היותר נעלית.
где в этом кирку тебе хренчады мит корабля лёйку, когда я нахну нит корабля кудмаху, вела рэбе, вела фрэдж корабля, на рэбе арьян, когда я нахну нит корабля им, ומכם שבכם מדבר תלוי. ואינו מכם, מכם קורבן לעבודה, ומכם ובכם ומכם תקריבו את הקורבן לעבודה. דאין הקורבן רק של רק הקורבן של הבמה בלבד, כי אם מכם ממש והוא מן הבמה, הבמה שבלבד של אדם שהוא נפש הבאמת, מן הבקור ומן השון. אין מה פרטים, הפרטים מהדרגות שזה ישנם בנפש הבאמית. וכידוע העניינים בזה, אז יש בזה כמה עניינים. שאינו דומה אופני הבירורים בכל אחד ואחד. למה? זה ישנו. שהנפש הבאמית שלו הוא שור, שהוא נוגח ובעל מידות קשות. ויש מי שהנפש הבאמית שלו אישון, שזה לא נוגח וזה דק ולא גס. אף שגם זה בכלל בהמה. אבל בדקות על כל פנים, וכמביר ברכת בקונטרס התפילות, תף ושמח. וזהו שאומר, שאומר, אתה תקריב את קורבנכם. והנה בקורב הנוגה, הגשמי, ושמבין בהמה גשמית על גבי המזבח, והיה העץ שלמעלה, וכדי שבינינו רבו סוכר וגחלת שנפלה מן השמיים במפלמיה והייתה למזבח, ככה שכתוב, ובדואר כתוב אריין שאוכל קורבנות. הנה כמו כן הוא בעבד בנפש האדם. הרי יש אין שלמעלה. והוא הרי פיין שבנפש הלכת. וכמאמר רספי הרספיין שולבת יודקי. וכדויתו במידות רבו ובבייקות כאין שלמעלה.
Schönes mich hab in der Mann, wenn der Mann mich hab in mit dein. Wenn du uns bitte, wenn du für so Lokitore, jetzt Boris bei uns, aber dann lehle gut. Wir bedrücken wir, dass wir mal mich hab in mit so.
into the manifest minimata. Siddhavati, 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 בתקווה גדולה שעוד לפני יוצבת נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש